פז מערכות מעניקה ללקוחותיה סביבה בטוחה מפני אש. אנחנו היום מונים כ-50 עובדים בפז מערכות, המעניקים שירות בטיחות אש למעל 500 לקוחות ברחבי הארץ. פז מערכות קיימות 4 מחלקות יצרניות, מחלקת בטיחות אש, מחלקה שמגישה תוכניות לשירותי כבאות, דרכי מילוט, מערכי CFD לשליטה בעשן. מחלקת תכנון, ישנם צוות מתכננים מומחים במחלקה בראשותו של אדריכל אילן שונזון. מחלקת התקנה, עושים פרויקטים של מתזים, מערכות גלאים. פעולת הכותרת היא מחלקת שירות הלקוחות, מחלקה ותיקה, מעל 20 שנה, מוקד המאויש 24 שעות, מחובר לאינטרנט, מקוון. בנות המוקד מפעילות את מערך הטכנאים באופן שוטף, 7 ימים בשבוע לשירותכם.